כשנהיה גדולים. כתבה ריקי זקן. כשנהיה גדולים, נגור יחד בבית משלנו, וניקח לשם את כל המשחקים איתנו. כשנהיה גדולים, נראה סרטים מפחידים, אפילו בלילה, ולא נפחד. ואם לא יתחשק לנו לישון, נדליק את השירים שאנחנו אוהבים, ונרקוד, ויהיה כיף מאוד. בלי כניסה לקטנים, נזמין חברים, ונזמין את השכנים. כשנהיה גדולים, נלך לישון כשנחליט. ובלילה תמיד נשאיר אור קטן, שאם במקרה תתעורר, תוכל לראות שאני כאן. מסיבה בה, כתבה ריקי זקן. אל תיקחו לי את הכיף, אני לא מרגיש עייף. מסיבה בה, סמבה, אל תגמרו את המסיבה בה, כי סבבה. אל תחבו לי את המוזיקה, אני עדיין לא הולך, יש לי עוד כוח, אל תשאלו איך. יש לי עוד כוח, תראו, אני מחייך. גם הקוסם עדיין לא פורש, הוא רק הדליק את האש, זה מאוד מרגש. ודרמה וטופים, אין זמן לפטפוטים. המוסיקה עולה וידיים מעלה, אז יאללה, בואו נרקוד. כשאני שמח, מאת ריקי זקן. ככה אני, כשאני שמח, נמתח לי הפה כמו חצי ירח, והעיניים נוצצות כמו כוכבים. ככה אני, כשאני שמח, עד עננים. אני שר ורוקד, לבדי ועם חברים. כן, ככה אני, כשאני שמח, כולם יודעים. שיר שמח, שיר צוער, בואו יחד נתגלגל. נמחא כפיים, נשמח עד השמיים. ככה אני, כשאני שמח.
יום אלוף, כתבה ריקי זקן. יום של חג לי, לא נורמלי, מטורללי. יום של שמש, רוח ים, כיסא נדנדה, הנה אני, שם. נדנד בנחת והשיר פה מקיץ, שר ומקפיץ. הנה שיר מוכר לי, לא נורמלי, מטורללי. שר לי, שר לי, יום של חג לי. כובע מצחייה ושמשייה, קרם הגנה שקוף, מרוח על כל הגוף. הביטו, איזה יום אלוף. העיקר שאתה מאושר, כתבה ריקי זקן. ולא חשוב אם אתה מירושלים או מתל אביב, העיקר שאתה חביב. ולא חשוב ממקסיקו או אקו, לונדון או נפאל, ולא חשוב בכלל למה ואיך כשאתה מחייך. זה לא חשוב אם אתה מדבר עברית או סינית, אתה אומר והגוף שלך אומר יותר. זה לא חשוב אם אתה גדל על הר, עיר, מדבר, כפר, העיקר שאתה מאושר. אתה טוב, כתבה ריקי זקן. אתה מאיר את העולם כמו שמש המענגת את כל החושים. שערי לבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב. השמש לא סתמית, היא חשובה. התמזל מזלך, השמש שרה היום, שיר אהבה. אתה כוכב של ארץ, נע בין כוכבים אחרים, מוארים, רואים, אתה טוב. גובר על הפחד, הפחד הוא גמד, וכל הגמדים נחמדים אחד אחד.
תלמד אותם איך מתגברים, כי כך עושים חברים. כי שערי ליבך פתוחים, מוארים, רואים, אתה טוב. מר כוכב וגברת לב, כתבה ריקי זקן. מר כוכב וגברת לב נפגשו לעת ערב. מר כוכב הבהב, קרץ אל גברת לב, לקח ידה והם יצאו להסתובב. גברת לב מחייכת חיוך אוהב, מפזרת לבבות לכל מי שמתקרב. מר כוכב זוהר, כל צעד שלו מאיר כוכב אחר. מר כוכב וגברת לב בשביל מואר צועדים בלי לחשוב על המחר. לילה טוב, היא אמרה לו, לילה טוב, הוא אמר.